שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נלמד עוד שני משפטים חשובים שקשורים למושג החדש תלות לינארית. בואו נצא לדרך. תחילה כרגיל נזכר במה שכבר ראינו. V מרחב וקטורי מעל שדה F, יש לי S, קבוצת וקטורים V1 עד Vk. הקבוצה S נקראת תלויה לינארית, כדאי להתרגל כבר לקיצור. אם קיימים סקלרים, אלפא 1, אלפא 2, אלפא K בשדה, לא כולם 0, כך שהצירוף הלינארי הזה שווה ל-0. אלפא 1 V1 ועוד אלפא K Vk שווה ל-0, כשלא כל הסקלרים הם 0. אם במקרה, בהכרח, כל הסקלרים הם 0, אין לנו שום דרך אחרת לקבל את 0, אלא אם כן כל הסקלרים הם 0, אז אנחנו אומרים שהקבוצה S בלתי תלויה לינארית, בטל, תתרגלו לקיצור, או הקבוצה בלתי תלויה, או הוקטורים שנמצאים בקבוצה בלתי תלויים. זה אותו דבר. עוד הכרנו משפט מאוד חשוב. מה המשמעות בעצם של קבוצה תלויה לינארית? הקבוצה S תלויה לינארית, אם ורק אם, משפט דו-כיווני. למעשה, הוא יכול להחליף את ההגדרה. קבוצה תלויה זה המשפט קבוצה תלויה, ולכן הם אומרים בדיוק את אותו הדבר. ומה כתוב כאן? הקבוצה S תלויה לינארית, אם ורק אם קיים וקטור ב-S, שהוא צירוף לינארי של הוקטורים האחרים בקבוצה. שימו לב שהמשפט הזה מניח שיש לנו אחרים בקבוצה, כלומר שבקבוצה יש יותר מוקטור אחד. אנחנו נראה עכשיו שני משפטים נוספים שמאוד דומים למשפט הזה וישמשו אותנו בהמשך. הם דומים, אבל הם לא אותו דבר. אנחנו נחדד את ההבדל ביניהם. אז הנה המשפט הראשון. מתחילים אותו דבר, יש לי V מרחב וקטורים מעל לשדה F, ויש לי S ששווה ל-V1, V2 עד Vk, קבוצת וקטורים ב-V, אבל פה יש לי תנאי שלא הופיע קודם. 0 לא שייך ל-S. כלומר, עוד לפני שאני בכלל יודעת מה המשפט אומר, אם אני רוצה להשתמש בו, אני חייבת לוודא שווקטור ה-0 לא נמצא בקבוצה. במשפט הקודם, התנאי הזה לא הופיע. כלומר, אם אין לי דרך להוכיח, להראות, לטעון ש-0 לא בקבוצה, לא יכולה לעשות את זה, לא אוכל להשתמש במשפט שפה. זה הבדל מאוד מהותי. למה הוא כזה חשוב? אנחנו עוד מעט נראה. מה אומר המשפט? אזי, הקבוצה S תלויה לינארית, אם ורק אם קיים וקטור ב-S שהוא צירוף לינארי של קודמיו בקבוצה. זוכרים? המשפט הקודם אמר האחרים. המשפט הזה אומר קודמיו. בואו נראה רגע דוגמה שנשים לב טוב טוב להבדל הזה. הנה הדוגמה. נסתכל על הקבוצה הבאה ב-R2. V1 זה 1,0, V2 זה 0,1, V3 זה 2,0, V4 זה 2,3, V5 זה 0,6. הקבוצה הזאת תלויה לינארית. אנחנו כבר ראינו באחת הדרכים, באחד התרגילים, שב-R2 אם יש לי יותר משני וקטורים, יהיה לי קבוצה תלויה. למה? תחשבו על זה מאוד מאוד מהר. כשאני ארצה לבנות את המשוואה, אלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 וכן הלאה שווה ל-0, יהיו לי 5 נעלמים, נעלם לכל וקטור, ויהיו לי רק 2 משוואות. רכיב ראשון שווה ל-0 ורכיב שני שווה ל-0. יותר נעלמים במשוואות, תמיד יש פתרון, אז יהיה לי אינסוף פתרונות. אינסוף פתרונות פירושו תלויים לינארית, אבל את כל זה כבר ראינו. אז הקבוצה הזו בוודאות תלויה לינארית. אז לפי המשפט שראינו בשיעור קודם, קיים וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים. הנה למשל, דוגמה. V4 יהיה צירוף לינארי של האחרים בקבוצה. מי זה האחרים בקבוצה? זה V1, V2, V3 ו-V5. מהו הצירוף? בבקשה. V4 שווה פעמיים V1 מינוס 3 V2 ועוד 0 V3 ועוד 1 V5. קיבלנו את V4 באמצעות האחרים בקבוצה. מה המשמעות של המשפט החדש? עכשיו שאנחנו יודעים שהקבוצה תלויה לינארית, ואנחנו גם יודעים ש0 לא נמצא בקבוצה הזו, אנחנו יכולים להשתמש במשפט החדש. המשפט החדש אומר שיש לי איזשהו וקטור, זה לא בהכרח V4,
שהוא צירוף ליניארי של קודמיו. רק אלה שבאים לפניו בקבוצה משתתפים בצירוף. מי במקרה שלנו? למשל, V3 שווה ל2V1 ועוד 0 V2. נכון, V4, V5 לא משתתפים. שימו לב, כאן הייתי צריכה לכתוב את V4 באמצעות 4 וקטורים אחרים, ופה כתבתי את V3 באמצעות 2 בלבד. כשאנחנו עוסקים בתיאוריה, זה הבדל מאוד גדול, לשתף את כולם או לשתף רק חלק. זה מאפשר לי לשתף רק חלק. איזה חלק? אלה שבאים לפניו. למה זה כל כך משנה? זה משנה בעיקר מבחינה תיאורטית. כשאני רואה את המספרים מול העיניים, זה לא משנה לי עכשיו אם אני אקח את V4 כצירוף ליניארי של האחרים, או את V3 כצירוף ליניארי של קודמיו, או אולי גם V4 אפשר היה לכתוב כצירוף ליניארי רק של קודמיו, לא יודעת. כשיש לי את המספרים, אני כבר אמצא מישהו ואני כבר אכתוב צירוף ליניארי. אבל כשאני עובדת תיאורטית ואני לא באמת רואה מספרים מול העיניים, יש לזה משמעות מאוד מאוד חשובה, ואנחנו עוד נראה את זה. אז בואו עכשיו נתפנה להוכיח את המשפט. אז הנה הכיוון הראשון, זכרו, זה משפט עם ורקים. כיוון הראשון, נתון ש-S תלויה ליניארית ו-0 לא נמצא בקבוצה. אנחנו רוצים להוכיח שקיים וקטור בקבוצה S שהוא צירוף ליניארי של קודמיו. רק אלה שנמצאים לפניו בקבוצה ישתתפו בצירוף הליניארי. אלה שנמצאים אחריו לא משתתפים. אז קודם כל נראה מה אומר לי הנתון. הנתון אומר ש-S תלויה ליניארית. לפי ההגדרה זה אומר שיש לי סקלרים אלפא 1, אלפא 2, אלפא K בשדה, לא כולם 0, ככה אומרת ההגדרה, כך ש אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK שווה ל-0. זאת ההגדרה של תלות ליניארית. עכשיו אנחנו עומדים לבחור את הוקטור שנכתוב כצירוף ליניארי של קודמיו. איך עושים את זה? אנחנו מסתכלים על J, זה יהיה אינדקס, שהוא הגדול ביותר שמקיים את התנאי הבא. אלפא J שונה מ-0, כלומר המקדם הרחוק ביותר, כי J הוא האינדקס הכי גדול, כלומר שנמצא הכי בצד ימין, שהמקדם שונה מ-0, אבל אחריו כולם יהיו 0. למשל, אם אני אחליט שפה לקחתי את אלפא J, כל מי שנמצא ממנו והלאה יהיה 0. עד אליו, מה קורה? אני לא יודעת, אבל ממנו והלאה אני יודעת מה קורה. כולם הם 0. אלפא J לא 0, אבל ממנו והלאה, אלפא J ועוד 1 עד האחרון, כולם הם 0. נשים לב שבמקרה הכי קיצוני, J שווה ל-K, כלומר במקרה הכי גרוע, אם במקרה אלפא K שונה מ-0, לא יהיה לנו ברירה, J שווה ל-K. אז מה חסכנו אתם שואלים? לא חסכנו, אבל במקרה ואלפא K כן שווה 0, חסכנו. דבר ראשון צריך לוודא ש-J גדול מ-1, כי אנחנו רוצים לכתוב מישהו כצירוף ליניארי של קודמיו. המישהו הזה אמור להיות VJ, אז אני רוצה לוודא של-VJ יש קודמים. אם J שווה ל-1, ל-VJ לא יהיו קודמים, ולכן צריך לוודא ש-J גדול מ-1. אחרת לא יהיו לנו קודמים. איך אנחנו מוודאים ש-J גדול מ-1? אנחנו נניח ש-J שווה ל-1, נניח בשלילה, נקבל סתירה וזה סוגר את הפינה. אז אם J שווה ל-1, מה המשמעות? אז לפי הדרך שבה בחרנו את J, אלפא 1 שונה מ-0, אלפא 1 שונה מ-0, אבל ממנו והלאה, אלפא 2, אלפא 3 עד הסוף, כולם שווים ל-0. אז עכשיו נסתכל רגע בשוויון הזה ונכתוב אותו מחדש. אלפא 2 עד האחרון הם 0, ולכן עם מה אני נשארת? אני אשאר רק עם אלפא 1 ו-1 שווה ל-0. אם אלפא 2 שווה ל-0, לא צריך לכתוב 0 ו-2, לא צריך לכתוב 0 ו-3, לא צריך לכתוב 0 ו-K, נשאר רק עם אלפא 1 ו-1 שווה ל-0. רגע, אבל אלפא 1 שונה מ-0. למה? כי אמרנו שכל הסקלרים האלה לא כולם 0. אז אם אלפא 2 עד אלפא K הם 0,
אין ברירה. אלפא 1 חייב להיות שונה מ-0, כי מישהו שם חייב להיות שונה מ-0, וזה לא אלפא 2 עד אלפא k, ולכן זה חייב להיות אלפא 1. אז אלפא 1 שונה מ-0, אבל אז יש לי אלפא 1 כפול v1 שווה ל-0, אלפא 1 הוא לא 0. זוכרים מה אומר המשפט שראינו מאוד מזמן? זה אומר שבהכרח v1 שווה 0. סקלר כפול וקטור שווה ל-0, או הסקלר 0 או הוקטור הוא 0. הסקלר הוא לא, אין ברירה, נשאר שהוקטור הוא 0. כלומר v1 שווה 0. אבל רגע, אמרנו ש-0 לא נמצא בקבוצה S, קיבלנו סתירה. ולכן אין מצב ש-J שווה ל-1. כשאני בדרך שבה בחרתי את J, בגלל ש-0 לא בקבוצה, מוכרח להתקיים ש-J גדול מ-1, ול-VJ אכן יהיו קודמים. זהו, עכשיו נוכל להמשיך את ההוכחה. אז אנחנו יודעים ש-J גדול מ-1, ואת השוויון הזה שממנו יצאנו, שלא כל הסקלרים הם 0, אבל השוויון הזה הוא 0, אני יכולה עכשיו לכתוב בדרך חדשה. אני יכולה לכתוב רק עד אלפא J, כי במילא אלפא J פלוס 1 הוא 0, ואלפא J פלוס 2 זה 0, אז את כל אלה אנחנו לא צריכים. נוריד אותם ונשאר עם אלפא 1 V1 עד אלפא J VJ שווה ל-0. זהו, אני מניחה שמפה אתם כבר יודעים מה עושים. אנחנו נעביר אגפים את אלפא J VJ, סליחה, עדיף להעביר את כל האחרים, נחלק כמובן באלפא J ששונה מ-0, ונקבל ש-VJ שווה למינוס אלפא 1 חלקי אלפא J V1 מינוס מינוס אלפא J מינוס 1 חלקי אלפא J כפול VJ מינוס 1. ומה קיבלנו? קיבלנו את VJ כצירוף לינארי של קודמיו בלבד בקבוצה. מי שמשתתף בצירוף הלינארי זה V1 עד VJ מינוס 1, רק הקודמים לו. אז כדי לקבל קודמיו, רק צריך לבחור את האינדקס בדרך הנכונה. איך בוחרים? את האינדקס הכי רחוק, שהוא שונה מ-0, ואחריו כולם הם 0. וסגרנו את הפינה. עכשיו נוכיח את הכיוון השני. הכיוון השני אומר שיש וקטור בקבוצה S שהוא צירוף לינארי של קודמיו. מה אנחנו רוצים להוכיח? רוצים להוכיח ש-S תלויה לינארית. טוב, אז בואו נרשום. הנתון אומר שיש איזשהם סקלרים, בטא 1, בטא 2 עד בטא I מינוס 1, כך ש-VI שווה לצירוף לינארי של קודמיו. אפשר לכתוב את VI באמצעות V1, V2 עד VI מינוס 1. שימו לב, קודם היה J, עכשיו יש לי I, זה לא בהכרח אותו אחד, אני לא יודעת מי זה, העיקר שיש לי מישהו צירוף לינארי של קודמיו. אז עכשיו אני יכולה להוסיף את מי שחסר לי. אני רוצה שפה בצירוף הלינארי יופיע גם I ועוד 1, I ועוד 2, עד K. VI ועוד 1 יופיע, VI ועוד 2 יופיע, עד VK. אני רוצה את כל הוקטורים. אז אני מוסיפה אותם עם מקדם 0. כלומר, עכשיו כתבתי את VI כצירוף לינארי של קודמיו, וגם האחרים בקבוצה S. כולם נמצאים פה. בואו נעביר אגפים, ונמקם את VI במקום הטבעי שלו. המקום הטבעי שלו הוא כמובן בין I מינוס 1 ל-I פלוס 1. אני כאן ממקמת את VI, כמובן עם סימן מינוס, כי הוא הגיע מהאגף השני. עכשיו תראו מה כתוב כאן. נכון, אין לי מושג מי זה בטא 1, אין לי מושג מי זה בטא 2, אין לי מושג מי זה בטא I מינוס 1, יש לי מושג מי זה בטא K, הוא 0. ויש לי מושג מי זה בטא I. בטא I שווה למינוס 1 בוודאות, מינוס 1 כפול VI. רגע, יש לי כאן צירוף לינארי של 0, שלא כל הסקלרים הם 0, כי בטא I הוא מינוס 1. מה זה אומר לפי ההגדרה? זה אומר שהקבוצה V1, V2, VI עד VK תלויה לינארית. לכן הקבוצה שלנו תלויה לינארית, וסיימנו את ההוכחה. למה אסור ש0 יהיה בקבוצה? שאלה טובה. כל הזמן אנחנו מקפידים ש0 לא יהיה בקבוצה. אבל בהוכחה כבר ראינו רמז לזה. ראינו שאם 0 יישב בקבוצה, אנחנו לא נקבל שהמשפט הוא נכון. זוכרים? V1 שווה 0 היה סתירה.
אז בואו נבחר את V1 להיות 0 ובואו נראה את הסתירה קורית מול העיניים. הנה, יש לי פה קבוצה, הוקטור הראשון הוא 0, הוקטור השני הוא 1, 0. אז דבר ראשון בואו נוודא שבאמת הקבוצה הזו תלויה ליניארית. תלויה ליניארית פירושו אפשר לקבל צירוף ליניארי של 0 כשלא כל המקדמים הם 0, אוקיי? ניקח פעם אחת את וקטור ה-0 ועוד 0 פעמים את הוקטור 1, 0 והנה קיבלנו 0. צירוף ליניארי לא טריוויאלי ולכן הקבוצה תלויה. אבל אין כאן וקטור שהוא צירוף ליניארי של קודמיו. בואו נבדוק. 0 אין לו קודמים, אז הוא לא יכול להיות צירוף ליניארי של קודמיו. 1, 0, הקודם היחיד לו זה 0, 0, אבל 1, 0 הוא לא צירוף ליניארי של 0, 0. אי אפשר באמצעות 0, 0 לקבל את 1, 0. תגידו לי רגע, אבל אפשר את 0, 0 לקבל באמצעות 1, 0. נכון, אבל זה לא מה שהמשפט אומר. המשפט מחפש מישהו קומבינציה ליניארית של קודמיו. כאן אין כזה. ולכן אסור ש0 יהיה בקבוצה. כי אפשר למקם אותו במקום מאוד מאוד ספציפי שיפיל לנו את המשפט, ואנחנו לא רוצים לעשות את זה. עכשיו שימו לב למשפט 2. משפט 2 אומר, V מרחב וקטורים מעל לשדה F, שוב פעם יש לי S קבוצת וקטורים, ללא וקטור ה-0. בדיוק כמו שהיה לנו במשפט 1. אז הקבוצה S תלויה ליניארית אם ורק אם קיים וקטור ב-S שהוא, בואו תראו מה כתוב עכשיו, צירוף ליניארי של הבאים אחריו בקבוצה. רגע, היה לי אחרים, היה לי קודמיו, ועכשיו באים אלה שאחריו. אנחנו כמובן לא נוכיח את המשפט, תנסו לעשות את זה לבד. והנה יש לכם פה רמז איך עושים את זה. כל הסוד טמון איך בוחרים את האינדקס J. נכון, הפעם אנחנו ניקח את האינדקס הקטן ביותר. את זה תשלימו לבד. אני משאירה לכם להשלים לבד את ההוכחה. תעשו את הרעיון שאני עשיתי, כשהפעם במקום לקחת את האינדקס הגדול ביותר, כך קחו את הקטן ביותר, כך מה שאני רוצה להראות לכם זה דוגמה שמראה את שלושת המשפטים שראינו בשיעור הקודם והשניים האלה ביחד. הנה, זאת קבוצת הוקטורים שאיתה התחלנו. לפי המשפט של שיעור קודם, קיים וקטור צירוף ליניארי של האחרים. למשל ראינו V4 שווה ל2V1 מינוס 3V2 ועוד 0V3 ועוד 1V5. כל האחרים משתתפים פה. 0 לא נמצא בקבוצה, לכן לפי משפט 1 קיים וקטור שהוא צירוף ליניארי של קודמיו. גם את זה ראינו, V3 שווה ל2V1 ועוד 0V2. מי משתתף בצירוף הליניארי של V3? קודמיו. מי הם קודמיו? V1, V2. שימו לב, V2 לא באמת משתתף, אבל אני לא יודעת את זה. אני יודעת קודמיו. V2 קודם ל-V3, אני צריכה לכתוב אותו. אומנם עם מקדם 0, אבל זה מה שהמשפט אומר. ובגלל ש-0 איננו, אני יכולה גם לפי משפט 2 למצוא וקטור שהוא צירוף ליניארי של מי? של אלה שבאים אחריו. למשל, אני יכולה לקחת את V2. V2, מי ישתתף בצירוף הליניארי? מי שנמצא אחריו. V3, V4, V5. ואכן, V2 שווה 0V3 ועוד 0V4 ועוד שישית V5. רגע, אני יכולה גם לבחור את V3. ועכשיו מי ישתתף? מי בא אחרי V3? רק V4 ו-V5. 1V4 מינוס חצי V5. לקחתי אינדקס קצת יותר רחוק והצלחתי לשתף פחות וקטורים בצירוף הליניארי. ההבדל המהותי כאן הוא אחד. מבחינה תיאורטית, הכתיבה הזו יותר קצרה מהכתיבה הזו או מהכתיבה הזו של האחרים. זה ההבדל המהותי. האם בסופו של דבר בחרנו וקטור שהוא צירוף של האחרים או של קודמיו, זה לא ממש משנה. מה שמשנה זה היכולת לבחור אחד כזה, הקיום שלו. נכון, ייתכנו כמה אפשרויות,
אני לא יודעת בדיוק מי קודמיו, מי באים אחריו, כמה כאלה יש לי, אבל זה לא משנה. כשאנחנו אומרים קיים, פירושו יש לפחות אחד, ואם יש במקרה עוד אחד ועוד אחד, זה לא ממש משנה לנו. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נכיר משפטים נוספים שקשורים לתלות לינארית. תודה רבה.